שלום לכולם, אני רן שחף, מטפל תת מודע בקוד לשחרור פנימי, ואני ממש שמח שאתם הצטרפתם אליי להקלטה הזאת. לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה קצת לדבר על הקוד לשחרור פנימי, עליי, על מה אנחנו הולכים לדבר, ולהגיד לכם שקודם כל ההקלטה הזאת היא מאוד חשובה להבנה שלכם, איך כל המערכת הזאת בנויה, איך תת המודע פועל, למה הוא משפיע עלינו, למה אם אנחנו לא נטפל בתת המודע, אנחנו בעצם, כל מה שאנחנו נעשה ימנע מאיתנו להגיע לאותם הישגים, לאותם מקומות שאנחנו רוצים, ולמה זה כל כך חשוב שאתם תבינו, שזה יהיה חשוב להבנה שלכם, במידה ואתם תרצו לעבור תהליך, ומי שירצה באמת ומי שיהיה רציני, אז אני גם אשאיר שאלון בסוף ההקלטה הזאת, כדי שתוכלו למלא אותו, ואני אוכל לחזור אליכם ולהתאים לכם את אותה שיטה שתתאים לכם. אז בואו נצא לדרך. אז על מה נדבר היום? נדבר מה זה תת מודע, ואיך הוא משפיע על תפקוד המוח. מאוד חשוב שתבינו את זה קודם כל, איך המוח שלנו פועל, ואיך תת המודע פועל בתוך המוח. מדוע רובנו חווים אירועים פוסט-טראומטיים וכיצד ניתן לטפל בהם. אנחנו כולנו חווים אירועים טראומטיים כאלה ואחרים, אני מתייחס לאירועים שאנחנו חווים כפוסט-טראומות, בגלל שאנחנו חווים אירועים, כל אירוע שאנחנו חווינו בעבר בעצם, הוא הופך את האירוע לפוסט-טראומה. איך אנחנו יכולים לטפל באירוע, מה זה טראומה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. מדוע טיפול פעם בחודש לפעמים יכול לגרום לסבל גדול יותר למטופל? ישנם מטופלים שמגיעים ורוצים לעבור תהליך, אבל מחליטים להגיע פעם בחודש לטיפול, פעם בחודשיים. אני נמנע מלטפל באנשים שמגיעים אליי, לא כי אני לא רוצה לטפל בהם, פשוט בגלל שלטעמי הם יסבלו יותר במהלך הטיפול. אני אסביר לכם גם למה, וכשתבינו איך תת המודע פועל ואיך הוא מנהל אותנו, אז תבינו גם שזה לא אפקטיבי להגיע לטיפול פעם בחודש או יותר. למה סביבה שלילית יכולה להרוס כל טיפול, וזה לא משנה אם אתם תגיעו אליי לטיפול או למטפל אחר. סביבה שלילית יכולה פשוט לחרב כל טיפול שאתם תתחילו, ואנחנו נדבר גם על זה. מאוד חשוב הסביבה שלכם. לא סתם אומרים תראה לי את חברך ואומר לך מי אתה, כי זה משקף בדיוק את מי שאנחנו, ואנחנו נדבר על זה גם. אז מי אני? אז אני רן שחף, כמו שאמרתי, מטפל בקוד לשחרור פנימי, שהוא אוסף של שיטות שאני מתאים למטופל שמגיע אליי, וזה דרך שאלון שאני אפרסם בסוף ההקלטה הזאת, שמאוד חשוב שתישארו עד הסוף, כדי שתוכלו להבין גם את החשיבות של השאלון. אז באיזה שיטות אני מטפל, אני אעבור בקצרה, כי אני אעשה הקלטה נוספת יותר במפורט על כל שיטה. ה-EMID, Eye Movement Imprint Decoding, זה טיפול בתרפיית תנועות עיניים, שבעצם מטפלת, כמו שזה נשמע, אנחנו מקודדים את אותם חוויות עבר שהסקנו לגביהם מסקנות מוטעות בעבר. אנחנו עושים בדיקה סמוך להווה, זאת אומרת אנחנו לוקחים איזשהו אירוע סמוך להווה שחווינו את אותו רגע שלילי שאנחנו מטפלים עליו, ואז בעצם אנחנו מבודדים את הרגש מהאירוע עד שאנחנו מגיעים פשוט לאפס, ככה שאותו מטופל לא מרגיש יותר את הרגש השלילי כלפי אותו אירוע. זו שיטה שעובדת מאוד מהר, מאוד יעיל, מאוד ממוקד, והיא מתאימה לאנשים שהיו בכל מיני טיפולים בעבר, אצל פסיכולוגים, ניסו ושום דבר לא הצליח. אנשים שלא אוהבים לשתף הרבה בטיפול, כאלה שכבר סיפרו אולי את כל היסטוריית חייהם ולא בא להם לחזור על זה, זה עבורם. כי פה אנחנו בעצם לא צריכים לשתף שום דבר, אנחנו עובדים רק על הרגש שקשור לאירוע. ושוב, כמובן אני אפרט יותר בהמשך בסרטונים נוספים. שיטת אריאן לב לתת מודע
פה אנחנו עושים תשאול, עושים תשאול מקיף של שעתיים, שבו אנחנו בעצם מגלים מהם אותם חסמים של תת המודע שיושבים ממש בצורה שורשית עמוק בתוך תת המודע. אז אנחנו מתחילים לעבור בעצם תהליך שהוא קצת יותר ארוך טווח, תהליך שהוא ממש טרנספורמציה, מסע מרתק שבו אנחנו מתחברים בעצם אל עצמנו, אל הגוף שלנו, אל החושים שלנו, אל הילד הפנימי. אנחנו עושים סגירת מעגל עם ההורים. אנחנו, סליחה, מגיעים בסופו של דבר לשלב שחרור שבו אנחנו משחררים את אותם חסמים שיושבים לנו בתת המודע ומגלים את מי אנחנו באמת, מי שירצה להמשיך אחר כך לשלב גילוי. זה על השיטה הזאת. שיטת סליחה, Timeline Therapy, שבה אני מאסטר ב-Timeline Therapy, שיטת ציר הזמן, לקוחה מה-NLP, שזה ראשי תיבות של Neuron Linguistic Programming, או בעברית ארגון עצבי לשוני. יש דרך מסוימת שבה אנחנו מדמיינים זמן, ובו המוח רגיל לראות זמן, וזה על ציר זמן. וזאת בעצם שיטה שבמודע אנחנו נכנסים לתוך תת המודע, ובגלל שאנחנו רגילים לראות זמן על ציר של זמן, אנחנו יכולים בעצם לחזור לאותו ציר של זמן ולשנות דברים בעבר, וגם לשתול דברים מסוימים בעתיד. זה לגבי השיטה הזאת. ה-Access Bars, פה אנחנו כבר נכנסים לטיפולים האנרגטיים, 32 נקודות בראש, שבעצם כל נקודה מייצגת אמונה או דפוס, התנהגות, שהעמידה על הנקודות הללו בעצם משחררת אנרגיה אלקטרומגנטית שמפנה מקום למידע חדש להיכנס. בעצם אנחנו כמו עושים ריסטארט למחשב, אבל פה לא צריך לדבר, פה זה רק פעולה שאני עושה יחד איתכם. זאת שיטה שכבשה את כל העולם, הגיעה מאוסטרליה, שיטה שהיא מאוד מאוד מרגיעה, מאוד מאוד מנקה, ממש מאתחלת את כל המערכת ונותנת לנו מרחב פנימי לגלות דברים חדשים, להכניס דברים חדשים לחיים שלנו. שווה לנסות לפחות פעם אחת. אני מטפל אנרגטי בהילינג, בסמלים שלקוחים מתוך עולם הרייקי ועולם הקבלה. זה בעצם שיטה שבאה כהשלמה לשיטת אריאן לב לתת מודע. ברגע שאנחנו עוברים על תת המודע אנחנו עוברים תהליכים מסוימים רגשיים, וכמו שאתם יודעים הגוף והנפש עובדים בסינכרון אחד עם השני, ולכן השיטה הזאת, הטיפול האנרגטי הוא מאוד מאוד משלים לטיפול תת המודע, הוא מאוד מרגיע. ישנם אנשים שלא מוותרים על הטיפול הזה במהלך התהליך, והוא גם בא בנפרד, הוא יכול לבוא גם בנפרד מתהליך תת המודע, מאוד מאוד מרגיע, מאוד משחרר, מאוד מקל ועוזר לעבור תהליך. כמו כן אני מטפל מוסמך באומנויות המגע, אני מטפל בעיסוי שוודי, רקמות עמוק, אלמנטים משיאצו ורפלקסולוגיה, ואני גם בוגר בעצבי לאומנויות הבמה. אני למדתי משחק, ובמהלך השנים אני ביימתי, כתבתי, תרגמתי, הפקתי, ואחת המטרות שלי גם בעתיד זה לחבר בין תת המודע לבין תיאטרון. אני חושב שזה דבר מתבקש, כי ישנם הרבה מאוד דברים משיקים אחד לשני. וזה אני אעשה כנראה בסדנה עתידית. אני גם מפתח כרגע מוצר שאמור להיות הראשון מסוגו בארץ, אולי גם בעולם, בתחום ההתפתחות האישית, ועל כך בהמשך. אוקיי, אז בואו נדבר קצת על מבנה המוח. כמו שאתם רואים, יש לנו כאן את שלושת החברים הללו, ממש כמו שלושה בדירה אחת. יש את האיש הלא כל כך מרוצה שנראה כאן בתמונה, שהוא בעצם מייצג את קליפת המוח. אמנם החלל הזה,
שאתם רואים נראה גדול, ובעצם האיש הזה אחראי על השפה ועל המחשבה שלנו. אבל אל תטעו את עצמכם מהשטח הגדול, בגלל שישנם פה את שני החברים הללו שתכף נגיע אליהם, שדי משתלטים על המערכת. אז יש לנו פה את הקוף, שאחראי על המערכת הלימבית, והוא בעצם אחראי על כל הרגשות שלנו, ועל הדפוסים ועל ההרגלים ועל האמונות שלנו. אז תארו לעצמכם לתת לקוף להיות אחראי על הרגשות שלנו ועל האמונות שלנו, ותתארו לעצמכם מה יקרה בהמשך. כאן יש לנו את הלטאה הנחמדה הזאת, שנקראת גזע המוח, והיא בעצם אחראית על התחושות ועל האינסטינקטים שלנו. כל התחושות והאינסטינקטים שלנו, הלטאה הזאת היא אחראית, והיא בעצם הרבה יותר עתיקה מהמערכת הלימבית, אבל ביחד, גם הלטאה וגם הקוף בעצם נקראים המוח העתיק, והם עובדים ביחד בכפיפה ובמשותף, כי הם בעצם משמשים כמערך הישרדותי, כמערכת ההגנה שלנו. ולמעשה, כל מה שנכנס אל המערכת הזאת, הם שולטים בה, ואם הם רוצים, הם יכולים אפילו לשתק את המערכת ברגע שהם מרגישים סכנה, או הם מרגישים שאנחנו נמצאים בהישרדות, שאנחנו עושים דברים דרסטיים מדי, שאנחנו עושים דברים שהם יכולים לסכן אותנו, הם יכולים לשתק את המערכת, ואז אנחנו נרגיש באמת שאנחנו תקועים, ואנחנו לא יכולים לזוז, ואנחנו לא יכולים לעשות שום דבר, אנחנו ממש נכנסים לפריז. אז הם אמנם נראים יותר קטנים מבחינת הגודל שלהם, אבל הם הרבה יותר משמעותיים מבחינת איך הם משתלטים על המערכת, כי כל מה שהם עושים בעצם משפיע ישירות על המודע שלנו, על אותו איש שנראה לא כל כך מבסוט כרגע, בגלל שיש פה שני חבר'ה שעושים לו את המוות לפעמים. אוקיי, אז בואו בעצם נראה איך זה עובד. דרך 5 החושים שלנו בעצם, הראייה, הריח, הטעם והשמיעה והמישוש, אנחנו בעצם קולטים כל מיני מסרים גם פנימיים שאנחנו חווים, גם חיצוניים, ואז בעצם יש לנו מסקנות לגבי אותם דברים שאנחנו קולטים מ5 החושים. אותם מסקנות בעצם אנחנו, כמו שאתם רואים, ישנם כאן תיקיות של קבצים. כל תיקייה בעצם מסמלת דברים מסוימים שאנחנו קלטנו ואנחנו הסקנו מסקנות לגביהם. ישנם כאן תיקיות על מערכות יחסים, ישנם תיקיות על איך אנחנו מתייחסים לכסף, תיקיות שקשורות בערך עצמי וכולי. אוקיי? עכשיו, אפשר להגיד שבעצם המוח שלנו כמו מחשב ענקי עם הרבה מאוד נתונים, שבו אנחנו, כל פעם שאנחנו נחווה משהו, ברגע שאנחנו מתבגרים, כי בעצם מה שקורה שעד גיל 7 אנחנו קולטים המון מידע, ובעצם אין סינכרון בין מוח ימין למוח שמאל, ובגלל זה ילדים קולטים המון בזמן שהם בעצם עד גיל 3, בין גיל 3 לגיל 7, אז שם הם קולטים והם יכולים לקלוט פוביות או טראומות או כל מיני דברים שיכולים להשפיע עליהם, גם אם הם ישכחו אותם, הם יזכרו אותם בגיל מבוגר יותר. אז בעצם כל אותם נתונים מאוחסנים במוח שלנו, ובכל פעם שאנחנו בעתיד נחווה איזושהי חוויה מסוימת, אז אותו קובץ שנמצא כאן יישלף, ויזכיר לנו, והוא יזכיר לנו שאנחנו חווינו את זה בעבר, ינסה להגן עלינו, ינסה למנוע מאיתנו בעצם להתקדם קדימה, ויגיד לנו כמו, עצור, אתה חווית את זה בעבר, לא כדאי לך להמשיך הלאה, אתה עושה דברים דרסטיים מדי, כדאי שתחשוב פעמיים, ואז זה בעצם מה שגורם לנו
לעכבות, לזה שאנחנו לא מסוגלים להמשיך קדימה, לחסמים פנימיים, ולהרבה הרבה מאוד תסכול. אז מה זה בעצם המודע ותת המודע? בעצם אתם רואים שפה, ממש בקצה הקרחון, רק 5% זה המודע בעצם. כל הכוח רצון שלנו, היכולת שלנו לנתח דברים, הרציונל, הביקורתיות, כל זה נמצא רק פה ב5%. ובעצם אנחנו צריכים לעבור את אותו bodyguard, את אותו שומר ששומר עלינו, שהוא הביקורת בעצם, ומשמש כמנגנון הגנה, וכל האסטרטגיות, ההתמקדויות, ההרגלים, האמונות, הרגשות, הזיכרונות לטווח ארוך, הדמיון, האינטואיציה, זה הכל תת המודע, שב-95% מהפעמים הוא זה שגורם לנו לעשות או לא לעשות דברים, הוא זה ששולט עלינו, הוא זה שמשפיע עלינו, הוא זה שמעכב אותנו, הוא זה שחוסם אותנו. כל מה שאנחנו באמת מנסים, ואנחנו בעצם לא מצליחים להבין למה אנחנו לא מצליחים, גורם לנו בעצם, כמו האיש הזה, לא להבין למה מצד אחד אנחנו מבינים דברים מסוימים, אבל מצד שני אנחנו לא מצליחים להתקדם קדימה. גם אם אנחנו נדבר למשל על דברים שקשורים להיגיון או לרגש, תמיד הרגש ינצח את ההיגיון. הרבה מאוד שנים אני הייתי יועץ להפסקת עישון באלנקר, והרבה פעמים נתקלתי באנשים שבעצם זה מה שהם הרגישו. מצד אחד הם ידעו שהם צריכים להפסיק לעשן, הם ידעו שזה מזיק להם לבריאות, הם ידעו את כל הדברים הללו, אבל הרגש שהיה משוייך לסיגריה, כל פעם שהם הדליקו סיגריה, זה ממש חיבר אותם לאותו רגע שהם במצוקה. כל פעם שהם הרגישו שהטלפון, למשל היה מתקשר הטלפון, אז הם היו מדליקים סיגריה. בזמן שהם היו לבד, הם היו מדליקים סיגריה. בזמן שהם היו בלחץ, הם היו מדליקים סיגריה. אז ההתנתקות הזאת מהרגש, היא זאת שהייתה קשה להם. לא הידיעה שהם צריכים להפסיק לעשן. אותו דבר גם בדיאטות. אנחנו יודעים שזה עודף משקל, הוא מזיק לנו, אבל אנחנו אוכלים לפעמים רגשית. זאת אומרת, תשימו לב אם אתם אוכלים באמת שאתם רעבים, או שאתם באמת אוכלים מתוך מקום רגשי. קשה לנו לוותר על דברים שקשורים לרגש, וזה מה שגורם לנו בעצם מצד אחד לדעת הגיונית שזה מה שאנחנו צריכים לעשות, אבל מצד שני אנחנו נמנעים מלעשות את זה. אז מה הפתרון? למצוא דרך להשפיע ישירות על תת המודע. אם אנחנו נמצא דרך להשפיע ישירות על תת המודע, אנחנו בעצם נצליח לנטרל את הקוף והלטאה ולצאת לחופשי, פשוט לצאת לחופשי ולהיות משוחררים ולעשות את כל הדברים שאנחנו רוצים כל כך לעשות, אבל אנחנו נמנעים כי יש משהו שמעכב אותנו, יש משהו שעוצר אותנו, וזה תת המודע כמו שראיתם. בגלל זה מאוד מאוד חשוב שתבינו, וההקלטה הזאת, אני מקווה, מסבירה לכם את זה הרבה יותר בצורה מפורטת. אז בואו לרגע נדבר על טראומה. מה זה בעצם טראומה? טראומה ביוונית זה פצע, אוקיי? אתם יודעים דרך אגב איך נקרא טראומה בעברית? שימו לב, טראומה בעברית נקראת בהלת. כן, כן, מישהו באקדמיה ללשון חשב על המונח הזה, בהלת. אבל תרשו לי להישאר עם המונח טראומה בלועזית. אז טראומה היא בעצם, זה בעצם אירוע אחד או סדרה של מספר אירועים שחווינו אותם בעבר, ואנחנו חווינו אותם דרך דברים שעברנו בעצמנו או דרך גירויים חיצוניים, שמעורב בזה רגש מאוד מאוד גדול שהשפיע עלינו. הטראומה יכולה להיות פיזית, כלומר התעללות פיזית או התעללות מינית, ויכולה להיות טראומה נפשית, כמו
אובדן של איש שהלך לעולמו, שאנחנו היינו מאוד מאוד קשורים אליו, או כמו השפלה מילולית, או דברים שאנחנו חווינו בבית, דרך משהו שאנחנו ראינו איך ההורים מתנהגים אחד עם השני, טראומות שחווינו לגבי כסף, לגבי הישרדות, טראומה שקשורה למלחמה, להלם קרב, או לאירוע חבלני שאנחנו היינו בקרבת מקום ונכנסנו להלם. בעצם טראומה משתקת את המערכות מבחינה רגשית. עכשיו אנחנו יכולים לחוות טראומה, ובעצם במשך כמה חודשים ואפילו כמה שנים לא להרגיש שום דבר. זאת אומרת, אנחנו הדחקנו את הטראומה, שמנו אותה באיזשהו מקום, באיזושהי פינה חשוכה במוח, ואז אחרי כמה שנים הטראומה פתאום חוזרת ומכה בנו, ואנחנו לא מבינים מאיפה זה בא לנו. פשוט היא פורצת החוצה, ואנחנו מרגישים את הכל חוזר אלינו מחדש. מה אנחנו בדרך כלל עושים? רוב האנשים שחווים טראומות, ויש טראומות יותר קלות ויש טראומות יותר קשות, שמים פלסטר, פשוט מדחיקים. נורא קל להדחיק, נורא קל דברים שקשורים לנפש לשים, כמו שאני אמרתי, באיזושהי פינה חשוכה בראש, לסחוב את זה איתנו. אם תשאלו אנשים שחווים טראומה, הם יגידו לכם שזה יומיומי, הם חווים את זה יום-יום. זה לא משהו שהוא חד פעמי. המשהו הזה היה חד פעמי בעבר, אבל מהרגע שזה פרץ הם פשוט חווים את זה יום-יום, זה כל הזמן איתם, זה הולך איתם לישון, זה קם איתם בבוקר, וזה בעצם לא ייפטר ולא ייתן להם להתקדם עד שהם יטפלו בבעיה. מה הרבה מאוד אנשים עושים? הולכים לפתרון של הכדורים. הפתרון של הכדורים בעצם מטפל בסימפטום אבל לא פותר את הבעיה. כי בעצם ברגע שאנחנו נפסיק לקחת את אותם כדורים, הבעיה תחזור. זאת אומרת, עדיין, אם אנחנו שמנו פלסטר, אנחנו לא יכולים לצפות שהבעיה תיפטר אם אנחנו לא ניכנס ונטפל בה. ודרך כדורים אנחנו בעצם מכניסים עוד התמכרות לחיים שלנו, ועכשיו אנחנו מכורים גם לכדורים שבעצם לא פותרים עד הסוף את הבעיה, הם רק פותרים את הסימפטום, הם רק מקלים. אבל תארו לעצמכם שהיה לכם איזשהו פצע פיזי, ואתם הייתם מסתובבים איתו במשך שנים ולא מטפלים בו, או שמים עליו פלסטר והפצע היה ממשיך לדמם. איך אתם הייתם מרגישים? הרי זה לא היה מתקבל לכם על הדעת, אתם הייתם הולכים לרופא, הייתם הולכים לבית חולים והייתם מטפלים בבעיה. רק בגלל שזה קשור לרגש, הרבה מאוד אנשים מדחיקים ולא מטפלים, וחבל, בגלל שאתם לא צריכים להרגיש מה שאתם מרגישים, ויש שיטות מאוד מאוד אפקטיביות, מאוד יעילות, ובכלל לא ארוכות דרך אגב. לא צריך עכשיו שנים אצל פסיכולוג. ישנם שיטות מאוד אפקטיביות, כמו שאני תיארתי בהתחלה, שאפשר לטפל בהם ביעילות ובמהירות. ובואו נדבר קצת על מה מרגיש אותו בן אדם שעובר טראומה. ישנם 3 סוגים של רגשות שבו אותו בן אדם שעבר טראומה מתמודד איתם, וזה בושה, אשמה וחרטה. כאשר אני עובר אירוע טראומטי, אני מרגיש בושה באותו רגע שאני חוויתי את מה שאני חוויתי. לאחר מכן אני מרגיש אשמה על מה שנעשה לי, על מה שאני לא עשיתי, וחרטה גם על דברים שעשיתי או לא עשיתי. ולכן לדבר מסביב לדבר הזה הוא לא יפתור את הבעיה, כי אם אני אדבר למוח, לקליפת המוח, למודע שלנו, ואני אנתח את כל הדברים שקרו באותו אירוע, ואני לא אטפל ברגש עצמו, ברגש שחוויתי באותו אירוע, בעצם אני מסתובב כל הזמן סחור ואני לא מטפל בבעיה. אני חייב לגעת באותן חוויות רגשיות שאני חוויתי באותו אירוע כדי לטפל בבעיה.
עכשיו, כמו שאתם רואים, ישנם גם קשת רגשות נוספת שמקיפה אותנו, וזה כעס, עצב, פחד, אשמה, שזה הרגש המרכזי, ותסכול. ואלה רגשות שאנחנו חווים גם ביום-יום, באירועים מסוימים ביום-יום שלנו, וגם כמובן באירועים טראומטיים. ולכן, ופה אני כבר נכנס לעניין הזה של למה להגיע לטיפול פעם בחודש יכול להסב סבל מיותר למטופל, בגלל שברגע שאנחנו פותחים אירוע טראומטי ואנחנו מטפלים בו, ונגיד אנחנו טיפלנו בכעס ובעצב במפגש אחד שאנחנו ערכנו. ואז אותו בן אדם חוזר הביתה, ופתאום צף לו הפחד או האשמה או התסכול או הבושה, ואז מה שהוא מרגיש בעצם זה שהטיפול לא הועיל לו, הטיפול רק גרם לו לרגשות הרבה יותר חזקים, ואז הוא מרגיש שבעצם יכול להיות שזה לא יעזור, בגלל שהנה הוא חווה שוב את אותם חוויות, וכאילו מה שאנחנו עשינו בעצם הרע את המצב שלו ולא להפך. ומה שאני רוצה להגיד לכם שלהפך, ברגע שאנחנו עוברים תהליך, יכולים לצוף לנו, יכולים לעלות כל מיני רגשות שאנחנו צריכים לשים אליהם לב, וברגע שאנחנו מודעים לזה שהרגשות הללו יופיעו, אנחנו במודעות שדברים יכולים לקרות ואנחנו יכולים להרגיש את אותם רגשות, ואז אנחנו כבר מוכנים לזה, כן? ברגע שאני כבר מוכן לזה שיכול להיות שיצוף לי משהו, אז אני יודע שזה מגיע, ואז אני מכין את עצמי נפשית לעבור את אותו תהליך. אבל חברים, אם אנחנו לא ניכנס ונפתור את זה פעם אחת ולתמיד, זה ימשיך ויצוף ויחזור. אז זה לא שזה יגביר את הרגשות, וזה לא עובד, אלא להפך, זה תהליך, ויכולים לצוף לפעמים רגשות שעולים, אבל בגלל זה לא כדאי להגיע פעם בחודש לטיפול, בגלל שאם תגיעו פעם בחודש לטיפול, אתם חודש שלם יכולים להרגיש את אותם רגשות שצפים, כי ברגע זה כמו שאנחנו לוקחים פומפה ואנחנו פשוט מוציאים את כל הג'יפה החוצה, דברים יכולים לצוץ ולעלות. אני יודע שחלק מהמטפלים לא אוהבים לדבר על זה, אבל אני חייב לדבר על זה כדי באמת שאתם תבינו שלא צריך לפחד מזה, לא צריך פשוט להכיל את זה, צריך פשוט לטפל בזה כמו שאנחנו מטפלים בפצע, כמו שאנחנו הולכים ומטפלים בפצע פיזי, ככה בפצע הנפשי. יכולים לצוץ רגשות וכדאי לטפל בהם במהירות האפשרית כדי שאתם לא תרגישו את אותו סבל. ולכן, ברגע שאנחנו פותחים אירוע, כדאי להגיע למספר הטיפולים כדי לסגור את אותו אירוע וכדי שאתם לא תחוו את אותו סבל ותגיעו פעם בחודש או פעם בחודשיים ותרגישו שזה לא עובד, זה לא הצליח, שוב בתחושת תסכול, שוב בתחושה שהנה עוד ניסיתי עוד משהו ושוב נפלתי. כל הרגשות הללו שלא מאפשרים לכם בעצם לטפל בדבר הזה עד הסוף, בגלל שהם מציפים רגשות נוספים. אז אני מקווה שזה חידד יותר את העניין הזה. כמו שאתם רואים, יש לנו פה את הלטאה ואת הקוף, שהם עדיין שולטים ברגשות שלנו, והם יעשו לנו את מה שהם יכולים לעשות כדי שאנחנו נרגיש את מה שאנחנו נרגיש, כדי להזהיר אותנו וכדי לאותת לנו שכדאי לנו להיזהר, אוקיי? אז לא לתת להם לשבש לכם את המערכת, תהיו אתם אלה ששולטים במערכת ואל תיתנו לקופים או ללטאות, ולאף אחד, לא לבן אדם מבחוץ, לא לבן אדם שקרוב לכם, לא לבן אדם שיגיד לכם מה ואיך לעשות, לשלוט במערכת הזאת ולשבש אותה. ברגע שאתם תהיו במצב שאתם שולטים ברגש, שאתם יודעים איך לשלוט ברגשות, אף אחד לא יוכל לשחק לכם בראש מבחינה רגשית.
ופה אני נכנס כבר לדבר על הסביבה שלנו, כי יכול להיות שאנחנו בעצם נעבור תהליך, כמו שאתם רואים את האיש השמח הזה שעבר את התהליך, והוא מגיע לאותם חברים שהם סביבה די שלילית. עכשיו החברים הללו, השליליים, אנחנו יכולים לפגוש אותם כחלק מהחברים שלנו, ואפילו כחלק מהמשפחה שלנו. והם יגידו לכם גם כמה זה, מה שאתם עושים במהלך התהליך, זה לא כל כך עובד, ולמה כדאי לכם לרדת, ולמה זה סתם בזבוז כסף, ולמה חבל, ולמה לא תתחילו את הפרויקט, כי יש בזה סיכונים. הם בעצם משמשים כמו הקוף והלטאה הזאת, שאנחנו דיברנו עליהם בהתחלה. אז תיזהרו מאותם אנשים, גם אם הם קרובים אליכם ביותר, תסננו את מה שנכנס לתוך תת המודע שלכם, אל תיתנו לכל אחד להשפיע עליכם, ואם ישנם חברים שאתם מרגישים שהם מורידים אתכם, שאתם מרגישים שהם לא מעודדים אתכם, שהם בעצמם היו רוצים לעשות תהליך, אבל אין להם אפילו את האומץ לעשות את הצעד הזה ובאמת לטפל בעצמם, ואתם כל הזמן רואים שהם ממורמרים והם לא מרוצים, וכל דבר קטן יש להם ביקורת, אז פשוט תחליפו חברים. אין לי דרך אחרת לומר את זה. פשוט תחליפו את הסביבה, כי הסביבה היא זאת שמשפיעה עליכם. אני יודע שזה קל לומר, ועכשיו מה, אז אני מכיר אותו כבר הרבה מאוד זמן ואני אוותר. כן, אז או שתמננו את הפגישות איתו, וברגע שאתם תתחזקו, אז אתם תדעו מה להכניס, ממה להתייחס ומה לא להתייחס. בטח שלא תתייעצו איתו על דברים מסוימים שאתם רוצים לעשות בחיים. ובאמת, החברים שלכם, כמו שאני אמרתי בתחילת ההקלטה, תאמר לי מי חבריך ואומר לך מי אתה. ברגע שאתם נמצאים בתדר מסוים, ברגע שאני נמצא ב-88 FM, אני לא יכול להיות ב-103 FM. אוקיי? אז ברגע שאני עברתי תדר, ברגע שאני כבר נמצא במקום הזה, שטוב לי, שאני מחוייך, שאני מועצם, שאני כבר מכיר את עצמי, אני יודע מה המשאבים האמיתיים שלי, מה הכישרונות שלי, אני יודע מה הפוטנציאל שלי, אני יודע מה אני רוצה לממש בחיים, אני יודע לאן אני רוצה להגיע, אני יודע מה הפעולות שאני רוצה לעשות כדי להגיע לאותם מקומות. אז אני אבחר לעצמי את הסביבה שלי, הסביבה שלי תשתנה, הסביבה שלי לא תישאר אותה סביבה של אנשים שאני הייתי רגיל אליהם, כי אני עברתי ל-103 FM, אוקיי? אז ברגע שאני עברתי ל-103 FM, אני לא יכול להרגיש כמו ב-88 FM. הכל ישתנה. אז אתם תראו שגם האנשים הללו פתאום יפסיקו לעניין אתכם, פתאום אתם תבינו שמה עשיתי איתם בכלל? למה אני נתתי להם להיכנס לתוך החיים שלי? אני אחפש לי סביבה אחרת, סביבה תומכת, סביבה אוהדת, סביבה שתקדם אותי, שתעצים אותי, שתיתן לי מוטיבציה, שתדרבן אותי, שגם אם היא נותנת לי ביקורת, היא תיתן לי ביקורת מתוך מקום בונה, לא מתוך מקום הורס, לא מתוך זה שיורידו אותי ויורידו את המוטיבציה ויגזלו את החלום שלי מלממש אותו ולהפוך להיות מי שאני רוצה להיות. אז תשימו לב לאנשים שאתם מסתובבים איתם, כי הם משקפים את מי שאתם. ואתם רוצים להסתובב ליד אותם אנשים, ואתם רוצים להתייעץ עם אותם אנשים שבאמת הצליחו, שבאמת הגיעו להיות מה שאתם רוצים להיות. מי המודל לחיקוי שלכם? תלכו סביב אותם אנשים שאתם הייתם רוצים להיות כמוהם, שאתם מסתכלים עליהם בהערכה ובהערצה, ואתם אומרים, אני רוצה להיות כמו X, אני רוצה להיות כמו Y, אני רוצה להסתובב בסביבה הזאת. אם הוא עושה כנס, אני רוצה ללכת לשמוע את הכנס שלו. אם הוא כותב ספר, אז אני אקרא את הספר שלו. תבקרו את מה שנכנס לכם לתוך תת המודע, כי כמו שאתם ראיתם, כמו שאנחנו מכניסים אוכל פיזי לגוף שלנו, שאנחנו יכולים להכניס ג'אנק פוד וכל מיני זבל, סליחה על הביטוי, לגוף שלנו, אנחנו יכולים להכניס גם הרבה מאוד מהדברים השליליים עלינו למוח שלנו. זה מזון שלילי שאנחנו מכניסים למוח שלנו, שמשפיע עלינו, משפיע על מערך העצבים שלנו, על מערך הרגשות שלנו, וגורם לנו להיות בדיכאון, גורם לנו למצב רוח, גורם לנו גם החדשות שאנחנו שומעים בבוקר,
התקשורת שכל הזמן הכל שלילי והכל ככה, וזה רצח את זה, וזה אנס את זה, וזה מושחת, וזה גנב, וזה מכניס אותנו למין סוג של מעגל קסמים כזה, שאנחנו לא יוצאים ממנו, וכמו שאתם לא תכניסו בן אדם, אם תכניסו בן אדם בריא לבית משוגעים הוא ישתגע, תחשבו שאתם נכנסים, שאתם צריכים לשמור על עצמכם בתוך אותה סביבה שאתם חיים, ולהקיף את עצמכם בהמון המון אנרגיה חיובית, כדי להגיע לאן שאתם רוצים, ולא להיות מושפעים ממה שאנשים עושים, או מהדרך שבהם הם בחרו לחיות את חייהם. אז זהו זה, תודה רבה שצפיתם בהקלטה הזאת, אני מאוד מאוד מקווה שאני נתתי לכם ערך בהקלטה הזאת, ואני מאוד מאוד אשמח להיות איתכם בקשר. אם תיכנסו ל-www.mindtransformer.com, אתם תוכלו להיכנס לרשימת התפוצה שלי, שבה אני אוכל לשלוח לכם כל מיני תכנים מאוד מאוד מעניינים, שגם יעצימו אתכם וישמרו עליכם בתוך אותה סביבה חיובית. כמובן שאני אשמח אם תחפשו אותי בפייסבוק, ברן שחף מטפל תת מודע, הקוד לחופש פנימי, ותצטרפו ותקראו, יש שם המון המון חומר מאוד מעניין, ואני כל הזמן מוסיף עוד פוסטים ומעלה עוד סרטונים. אז תגיבו לי, תשאלו שאלות, אני אשמח לענות לכם על כל שאלה שתשאלו. אני אשמח כמובן אם תהיו איתי בקשר, ואם תמלאו את אותו שאלון עכשיו, דרך אגב תעשו את זה עכשיו, אם אתם יכולים תעשו את זה עכשיו, בגלל שכל דבר שאני אומר שאני אעשה את זה אחר כך, אני דוחה אותו ואז אני שוכח ממנו ואני לא עושה אותו. אז במידה וזה מדבר עליכם, אתם רוצים לעבור תהליך ואתם באמת רציניים, כי אני מחפש אנשים שהם באמת רציניים לשנות את החיים שלהם. הם לא באים לטיפול בשביל לסמן להם וי, הם באים לטיפול בשביל לעבור תהליך, הם באים לטיפול בשביל באמת להעצים את עצמם, להיות במקום אחר, שנשבר להם כבר להיות מהמקום שהם נמצאים בו עכשיו, שנשבר להם כבר כל הזמן להיות בחסמים ובדברים שמעכבים אותם, ובדברים שהם אומרים לעצמם, אני רוצה, אבל אני לא עושה שום צעד בשביל להגיע לאנשהו. אז זה עכשיו זה הצעד, עכשיו זה המקום להשאיר את הפרטים בשאלון תת המודע, כדי שאני אוכל לעזור לכם באמת. ג'ים רון אומר, אם לא תקראו את הספר, אז הוא לא יוכל לעזור לכם. אז אם לא תמלאו את השאלון, אני לא יוכל לעזור לכם. אז תמלאו את השאלון עכשיו, כדי שאני אוכל להתאים לכם את השיטה שמתאימה לכם, ואז אני אצור אתכם קשר טלפונית, ואנחנו נדבר ואנחנו נקבע, ואתם תגיעו, ואני מבטיח לכם שאם אתם תשקיעו בעצמכם, זה ישתלם לכם, כי כל מה שאני משקיע בעצמי ישתלם לי עד היום. תשקיעו בעצמכם ותמלאו את השאלון עכשיו, ואני מאחל לכם המון המון הצלחה בכל מה שתבחרו, אם תגיעו אליי או לא תגיעו אליי. אוהב אתכם, ביי ביי.